או הרבה מזה וקצת מזה, והשיטה של המוזיקה הוורטיקלית מאוד פותרת לנו את דילמת האם אני משמש במוזיקה הזאת או במוזיקה הזאת או במוזיקה הזאת. זה נורא כיף. ואת זה אנחנו עושים, כמו שרגע, לקחת לי 5 דקות לכנוס את הדבר הזה. מעניין לראות, להראות את הכל, אני אמין אותו לשנייה, סתם כדי זה. יש לי בגדול, וואו, לא רואים כלום, אה? יש כאן כלום.